ברוכים הבאים למיזם הפיל הזה של המכון הביולוגי בית פנחס, משרד החינוך. אנחנו ננסה קצת לעבור אתכם התלמידים ומורים והורים על איך ניתן לצלם ציפורים באמצעים פשוטים סביב הבית, בית הספר וסביבה הקרובה לנו בכלל. כמובן שאם אתם עם מצלמות מקצועיות, אתם צריכים את ההדרכה הזאת פחות, אבל אנחנו נדבר גם על מצלמות פשוטות, אפילו ברמת טלפונים, ובסדרה של סרטונים קצרים ננסה לתת לכם כלים שיעזרו לכם להכיר יותר את הסביבה שלכם, לצלם ציפורים, חיות אפילו, ונראה לאן אנחנו מתקדמים, אז בואו איתנו לסרטונים הבאים. אחת הבעיות העיקריות שלנו, שאנחנו מנסים לצלם ציפורים או בעלי חיים בכלל, היא ההבדל בין מה אנחנו מדמיינים בראש לבין מה אנחנו מסוגלים להגיע בשטח. כשאחד הדברים הבעייתיים היא שהעין שלנו רואה וקולטת דברים הרבה יותר טוב מהמצלמה המשוכללת ביותר שיש. הרבה פעמים היינו חולמים שתהיה לנו בעין מצלמה, רואים משהו, קורצים והתמונה נכנסת. במציאות אנחנו מושפעים מהמון גורמים. אורך העדשה מאפשר כניסת אור גדולה יותר או קטנה יותר, גודל העדשה מאפשר את איכות התמונה שתתקבל, אבל אחד הדברים שאנחנו בדרך כלל עושים לב אליו היא כמה אנחנו משפיעים. כשאני רוצה לצלם חיית בר, הרבה פעמים אני רואה אותה, ואז אני מנסה להתקרב אליה כדי להתאים אותה אל המצלמה שלי. כשבעצם אני צריך להבין שאני צריך להתאים את עצמי ואת המצלמה אל חיית הבר. לדוגמה, כשאני רואה ציפור בנקודה מסוימת, לרוץ אחריה מיד עם המצלמה תגרום לזה שהיא תעוף יותר אלינו. עדיף שאני אעצור, אסתכל, יראה את ההתנהגות שלה, ינסה להתקרב אליה לאט, בכלל בשום קשר לצילום, בשלב ראשון רק להתקרב, לראות באיזה שלב היא מראה סימני סכנה. אם ציפור עומדת בתנוחה מסוימת, וכשאני מתקרב פתאום מתחילה לזוז, כדאי שאני אעצור, אני משפיע עליה. אם היא מתכווצת כלפי מטה, זה רגע לפני שהיא תתרומם ותפרוס כנפיים. אני מחפש את הדרכים שבהם השטח משדר לי אם אני יכול בכלל לצלם. לפעמים אני אעדיף לעשות סיבוב מאוד גדול רק כדי להגיע אליה מזווית אחרת, כדי שהיא תהיה רגועה יותר, או לעמוד מספר דקות לפני שאני עושה משהו. כשאני מצלם קרוב לבית משהו שהוא קבוע, אולי כדאי לי לפעמים לבדוק את השטח לפני. לדוגמה, אם יש לי שיח בכניסה לבית הספר או לבית שצופיות מתקרבות אליו, ואני יודע שמגיעות לשלוט באותה נקודה. לעמוד ולהסתכל עליה, לראות, לבדוק את הזווית, ואז להחליט שלשם אני מגיע. כשאני מצלם באופן אישי, הרבה פעמים, אני מגיע לשטח יום לפני, רואה אותו, בודק אותו, מסמן לעצמי עם אבנים בשטח איפה אני הולך לשכב למחרת, מגיע מוקדם בבוקר, פורס מזרון, מכסה את עצמי ברשת, היום ברשת הסוואה המקצועית, בעבר בסדין, בלי שאמא שלי תדע, מחכה שהציפור תגיע לאותה נקודה שראיתי אותה מגיעה. במקרים מסוימים זה יכול לקחת חצי שעה ושעה ויותר. זה לא מקצועי מאוד, יש צלמים שמחכים גם 3 ו4 ימים. קודם כל להכיר את הציפור, להכיר את האובייקט ולנסות להתקרב אליו. אם אני ארדוף אחרי ציפור עם המצלמה הזאת, או אם אני אחכה לה במסתור עם המצלמה הזאת, יש סיכוי שבמצלמה הזאת יהיה לי תמונה טובה יותר. בכדי לדבר על איך אנחנו מצלמים ציפורים, כדאי שקודם כל נבין את סוגי המצלמות השונות שיש לנו. כמובן שאם יש לכם מצלמת רפלקס דיגיטלית, DSLR, עם עדשה מתקדמת, אתם יכולים לצלם הרבה יותר טוב ממה שאם כלי הצילום שלכם הוא טלפון לדוגמה, או עם מצלמת סטילס. אנחנו צריכים להבין שלפני הכל, ההבדלים בין המצלמות הוא לא רק גודל המצלמה, אלא איך היא מורכבת. במצלמות הדיגיטליות, בעצם מה שמחליף את סרט הצילום הוא חיישן. והחיישן הזה הוא בעל גודל משתנה. ככל שהחיישן גדול יותר, ככה איכות התמונה גבוהה יותר. לטלפון יש עדשה קטנטונת עם חיישן זעיר. לא משנה מה כתוב עליו, כמה גודל תמונה הוא מוציא, 12 מגה פיקסל, 8 מגה פיקסל, 16 מגה פיקסל. הוא יכול להוציא תמונה ברמת פיקסלים מאוד מאוד גבוהה, אבל החיישן עצמו יהיה קטן, ולכן התמונה שמתקבלת היא תמונה קטנה יותר באיכות שלה. זה לא אמור להפריע לנו, זה דבר שצריך להבין אותו. מצלמות פשוטות, החיישן מכסה חלק מסוים, ממה שהעין רואה בעצם, בכל שיותר גדולה יותר,
אפילו במצלמות המקצועיות אנחנו חולקים את זה לשניים, מצלמת קרופ שבה החיישן הוא לא מלא, ומצלמת פול פריים או עדשה מלאה שבה אנחנו כן רואים את הכל. אנחנו יכולים בעצם להשתמש בכל אחד מהם, אנחנו רק צריכים לדעת את המגבלות שלנו. כשאני מצלם עם טלפון, לא יהיה לי עומק שדה, אני לא יכול לראות את הציפור מאוד ממוקדת ואת הרקע פתוח, אלא התמונה תהיה מאוד שטוחה, אני אראה את הכל. במצלמה קומפקטית, תלוי בסוג שלה, אנחנו יכולים להתקדם יותר ולהגיע בעצם לתוצאות בדיוק כמו של מצלמה מקצועית, ובמצלמה מקצועית מה שקובע בסופו של דבר איכות העדשה המחוברת, החל מהעדשה קטנה שנותנת פחות או יותר את אותן תוצאות כמו המצלמה הפשוטה ביותר, ועד עדשות מתקדמות יותר. כשאנחנו ניגשים לצלם, אנחנו ניגשים עם מה שיש לנו, אבל מודעים למוגבלויות שלנו. אוקיי? זאת אומרת שכשאני מצלם עם טלפון, אני צריך להבין שמה שאני רואה בעין, זה מה שאני אקבל, ולא מה שאני מצפה לראות בעין. בעצם כשמסתכל דרך הטלפון, מה שאני רואה מאוד קטן. הראש שלי משלים אותו לגדול. אני צריך להבין שכשהתמונה תצא, היא תישאר כל כך קטנה, ובפרקים הבאים נדבר גם איך לערוך אותה תמונה, לחתוך אותה ולסדר אותה בצורה שהיא תהיה יותר ברורה. ברגע שאנחנו מבינים את נושא החיישן שלנו, אנחנו יכולים להבין את המרחקים שאנחנו צריכים להגיע לציפור. על הנושאים האלה אנחנו נעבור הלאה גם בהדגמות. צילום הוא בעצם הקלטת אור. אנחנו תופסים את החזר קרני האור מעצמים שונים על גבי החיישן של מצלמתנו. כמות האור הנכנסת והמדדים השונים בהם נשתמש ישפיעו על איכות הצילום. כמות אור נמוכה מדי במצב אוטומטי תגרום למוח המצלמה להגיב בזמן חשיפה ארוך, שעשוי לתת לנו תמונה מטושטשת או בהירה מדי. מהירות המותאמת למדידת האור בתמונה תייצר תמונה חדה וברורה באותה סיטואציה בדיוק. מדידה נקודתית שונה ממדידה רחבה. שינוי קל בכמות האור הנכנסת לתמונה, והמחשב מראה על צילום מהיר יותר היוצר תמונה כהה. בניסיון לתקן את התוצאה, אנחנו מחפשים זוויות שונות. ולעיתים מתקבלת תוצאה מעט מעוותת. לפעמים אנו טועים ובוחרים לצלם באור חזק, ובעצם השמש האחורית גורמת לאובייקט שלנו להיראות כהה מדי. שילוב בין מהירות, כמות אור על האובייקט ולא מאחוריו, וזווית נכונה, ייתנו לנו תוצאה טובה בהרבה.